בעזרת השם נמשיך את הסיפור בסיפורי מעשיות שהתחלנו לפני כמה שבועות. נזכיר בכלליות, זה המעשה שנקרא מעשה מבן מלך ובן שפחה שנתחלפו. והבן מלך גדל כבן שפחה, והבן שפחה גדל כבן מלך, והתחיל להיות שמועה כזאת שהיה פה חילוף, שבאמת מי שקוראים לו בן מלך הוא באמת בן שפחה, ומי שקוראים לו בן שפחה הוא באמת בן מלך. כפי שזה באמת כך, אבל לא יודעים את זה בוודאות, לא יודעים את זה בבירור, זה רק שמועה, נהייתה שמועה. ואז הבן מלך האמיתי צריך לברוח, והוא מגיע ליער, וביער הוא פוגש שם אדם שנקרא אדם היער. נזכיר בכלליות מה, על מה, מה רמז, מה העומק של הדברים, מה שדיברנו כבר בשבועות האחרונים, שהבן מלך זה נקרא נשמה אלוקית, שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם, לכל יהודי, כל יהודי קיבל נשמה אלוקית. תודה רבה. והבן שפחה זה גם מתנה טובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שזה הנפש הבהמית, בחינת היצר הרע. ולמעשה כל ימי חיינו אנחנו עוסקים בבירור בין הבן מלך האמיתי לבין הבן שפחה, כשהעבודה שלנו והרצון וההשתדלות שלנו זה לגלות ולהאיר בתוכנו את הנשמה האלוקית, וללמוד איך דוחים את הנפש הבהמית. לכאורה יש פה שאלה, כי ברגע שהאדם כבר יודע, ושברוך השם יש לו נשמה אלוקית, מתחיל ללמוד תורה, מתחיל קצת להתחזק בקיום המצוות, לחזור בתשובה, אז לכאורה, אז האדם כבר הגיע, יודע את האמת, הנה הוא נשמה אלוקית, ולא נפש בהמית. ואנחנו רואים שלכל אורך הסיפור, עדיין לבן מלך האמיתי לא ברור אם הוא בן מלך או בן שפחה. אז זה צריך להבין, מדוע זה לא ברור לו, אם לכאורה הוא כבר התעורר בתשובה, הוא כבר לומד, הוא כבר מתחזק, אז למה הוא לא יודע עדיין בבירור מי הוא? זה כמו שנגיד לעצמנו שאנחנו לא יודעים בוודאות מי אנחנו. האם אנחנו בן מלך, האם אנחנו נשמה אלוקית, או האם אנחנו בן שפחה שאנחנו רוצים את אהבות העולם הזה ואנחנו נפש בהמית. אבל מדוע זה לא ברור? מדוע זה לא ברור עד סוף הסיפור לבן מלך? רק בסוף הסיפור אומר הבן מלך, עכשיו אני יודע שאני הבן מלך באמת. אבל עד אז הוא לא יודע. אז קצת הזכרנו את הנקודה הזאת, כי זו נקודה מאוד יסודית ומהותית. אמנם יהודי, אחרי שהוא קצת מתעורר, קצת לומד תורה, קצת מתחיל להתקרב לצדיקים וכן הלאה, הוא יודע שיש לו נשמה אלוקית. ואנחנו אומרים את זה בבוקר, בברכות השחר, אנחנו אומרים, אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה, יתה וראתה, זה אנחנו מודים על הנשמה האלוקית. וגם אם האדם רוצה, הרי כל יהודי חכם, זה כתוב בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה כולה, אנחנו ברוך השם, עם חכם, חנן אותנו בחוכמה, אם אדם 3-4 חודשים ילמד, הוא כבר יכול לכתוב ספר או מאמרים ולהעביר הרצאות שאנחנו נשמה אלוקית ולא בן שפחה. מדוע זה לוקח כל החיים לברר את זה? אז קצת דיברנו על זה, כי זה יסוד מאוד גדול הדבר הזה. הידיעה שלנו היא ידיעה שכלית. אבל בלב עדיין אנחנו לא מסכימים עם זה בהסכמה שלמה. תמיד אנחנו צריכים לזכור שהאדם מורכב בעיקרו, לא רק, אבל בעיקרו ממוח ולב. מוח זה הידיעה השכלית, לב, תודה, ולב זה העולם הרגשות שלנו, מה שאנחנו מרגישים ורוצים בלב. לא כל מה שאנחנו יודעים במוח, הלב כבר מסכים. להפוך הוא, יש ללב שלנו מלחמה לאורך ימים ושנים עם המוח שלנו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדעת דבר מסוים. אנחנו יכולים לא רק לדעת אותו, להסביר לאחרים את הדבר הזה, אבל רבע שעה אחרי זה להיכשל בדבר הזה. היהודי קצת לומד, ברוך השם ספרי מוסר, לומד קצת גמרא, לומד קצת להתחזק קצת, הוא יכול להסביר למה מידת הכעס זה מידה לא טובה. או נגיד הוא יתקרב לרבנו. צדיק התקרב לרבנו, היה באומן בראש השנה, למד תורה בלקוטי מוהר"ן, תורה ו' בלקוטי מוהר"ן. ומה כתוב בתורה ו' בלקוטי מוהר"ן? עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק.
ברוך השם, אם אדם ישקיע בזה שלושה ימים, שעתיים כל יום, לא מצריך יותר משש שעות, שלושה ימים, יפתח ספרים, יתפלל על זה, יעיין בזה, הוא יכול עכשיו לכתוב מאמר שלם, להעביר שיחה למאה אנשים, עד כמה גדול העניין ישמע בזיונו ידום וישתוק. ומאה אנשים התפעלו מאוד, איזה רעיונות ואיזה הוכחות ואיזה דברים נפלאים הוא מביא בעניין של ישמע בזיונו ידום וישתוק. רבע שעה אחרי השיחה הזאת יכול להיות שהוא יפגוש מישהו שייתן לו מחמאה בדיוק במקום הנכון, בזמן הנכון, החץ יפגע בול פגיעה כמו שאומרים, באותו רגע הוא יכול לשלוף אקדח ולראות בזה שביזה אותו. איפה ישמע בזיונו ידום וישתוק? זה לא למצב הזה, לא התכוונתי על המצב הזה. לפני כמה חודשים הייתי באיזה בעיה שיש לו בית, אז הבעל מאוד הקפיד על האישה. אז אחרי זה, הוא ברוך השם, הוא ברסלבר, אז אמרתי לו, תגיד, למה אתה לא מקיים קצת ישמע בזיונו ידום וישתוק? אז הוא אמר לי, הוא אמר לי דבר מאוד יפה, הוא אמר לי, מה שרבנו אמר, ישמע בזיונו ידום וישתוק, הוא לא התכוון לאשתי. אשתי זה לא, היא לא כלולה בכללים האלה, זה לא יכול להיות שזה יחול עליה. זה לא, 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 לא מציאותי שזה יחול עליה, הדבר הזה. אז תמיד יש לנו את הנקודה הזאת. מה עומק הדבר? זה המלחמה בין המוח לבין הלב. מה שאנחנו יודעים בשכלנו, בהבנתנו, בחוכמתנו, מה שלוקח יומיים לדעת בשכל, לוקח 70 שנה להשיב את זה ללב. כי הלב הוא מתנגד, בפרט שהוא מלא רגשות, רצונות, יש לו את העולם שלו. הלב אומר למוח, מאיפה אתה בטוח שאתה צודק במה שאתה אומר? למשל, המוח אומר, למד, הבין, קיבל, שיש עניין גדול מאוד לשמור את העיניים שהולכים ברחוב. אתם יודעים איך הלב מתנגד לזה? הוא בא בטענות, מי אמר לך שזה נכון? אולי יש בזה תענוגים שאתה עוד לא יודע, הלב אומר את זה למוח, וזה כל החיים זה מלחמה. זה מה שרבנו אומר בסיפור של הבן מלך האמיתי עד סוף הסיפור, שזה בעצם כל החיים כמעט הוא עובר, והוא אומר, ועכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי, מה רבנו מתכוון בזה? אומר, עכשיו כבר קניתי זה גם בלב. את הנשמה האלוקית שתאיר בלב, עכשיו קניתי. אבל כמה צריכים לעבור בחיים כדי להגיע למצב הזה של להגיד, עכשיו אני כבר יודע שאני הבן מלך האמיתי. אז באמת זה מסלול חיים שלם, שאדם צריך לעבור, אין סוף ניסיונות, אין סוף קשיים, אין סוף התמודדויות, עולים, יורדים, הולכים ימינה, שמאלה, נלחמים, אין סוף מלחמות, אבל אם נלך בעזרת השם, בדרך של הצדיקים, נזכה להגיע לזה. אבל צריך לדעת, לא להתפעל מזה, שהרבה פעמים נכורה נראה שאנחנו בכלל חזרנו אחורנית, נפלנו שוב פעם לבן שפחה, חזרנו להיות בן שפחה, התנהגנו לו כמו שלא צריך. צריך לדעת, זה חלק מהדרך. אין דילוג בדברים האלה. אין כזה מצב שאפשר לדלג על זה. זה חלק מהדרך, זה לעשות את כל הבירורים האלה. בתוך כל, בכל הניסיונות, הבן מלך האמיתי מגיע ליער. הוא מגיע ליער ושם הוא רודף אחרי בהמות. שהיה, לכאורה היה צריך להיות, הוא אחראי עליהם. אבל ככה הוא הבין שהוא אחראי על הבהמות האלה והוא רודף אחריהם. ובתוך היער הוא פוגש בן אדם. והבן אדם שואל אותו, האדם הזה שהוא פוגש, הבן מלך האמיתי פוגש אדם בתוך היער. שואל אותו האדם, איך באת לכאן? אז הבן מלך האמיתי הוא יהודי. וזה עכשיו אפשר, זה הראיה שהוא יהודי. הוא שואל את אדם היער, ואיך אתה הגעת לפה? למה זה ראה שהוא יהודי? כי יהודי ששואלים אותו שאלו, בדרך כלל הוא עולה בשאלה. אז הוא שאל, אז אדם היער שאל את הבן מלך האמיתי, איך הגעת לכאן? אז מיד הוא שואל אותו, ואתה איך הגעת לפה? אז אדם היער עונה לו, אני, אבותיי ואבות אבותיי, התגדלנו כאן. אנחנו גדלים, זה כבר דורות אני פה נמצא ביער. אתה אבל איך נמצא פה? כי לכאן לא בא שום אדם. אז הבן מלך האמיתי שמע את זה, הוא נבעל. הוא אמר, אם הוא אומר לי שלכאן לא בא שום אדם, אז את אומרת, אז הוא לא אדם. כי אם אתה גר ביער, אתה אדם היער, אם אתה גר פה ביער, ואתה אומר שאתם כבר דורות פה ביער, ובד בבד אתה גם אומר שאדם לא מגיע ליער, זאת אומרת שאתה לא בן אדם, אז הוא נבעל מזה. אז הוא אמר, אז הוא נבעל, אבל הוא ראה שאדם היער באמת מתנהג אליו יפה, לא עושה לו שום דבר, אז היא הרגיעה אותו, ואמר לו, אדם היער, בכל אופן אדם היער שאל אותו, ומה אתה עושה כאן? אז אמר לו, תראה, יש לי שתי בהמות שאני אחראי עליהן, וכל פעם הם בורחים ממני, ואני פה מסתובב כבר הרבה זמן בתוך היער, ברדיפה אחרי הבהמות. אמר לו אדם היער, חדל לך לרדוף אחרי האבונות שלך, זה לא בהמות, זה דמיונות והאבונות שלך. אתה רודף פה אחרי הדמיונות והאבונות שלך. בוא עם מי,
ותבוא לכל מה שיעוט לך. אז כבר קיבלת את העונש שלך, אתה לא צריך להמשיך לרוץ פה ביער, חפש אחרי הבהמות, בוא איתי ואני אביא אותך לכל מה שאתה צריך להגיע, להגיע. אז זה צריך קצת להבין עכשיו, נתבונן קצת בשיחה הזאת, מה אומר לו בעצם אדם היער. דבר ראשון, להבין, כמו שהזכרנו, כל מושג וכל מהלך בסיפור, רבנו מרמז רמזים מאוד עמוקים. דבר ראשון, מי זה אדם היער? הכוונה, על מי זה מרמז אדם היער? אדם היער מרמז על הצדיק. על הצדיק. מדוע רבנו קורא לצדיק באדם היער? כי כל, גם שרבנו מכנה אותו במושג כזה, גם יש לזה כוונה. כל העבודה של הצדיק זה להיות אדם היער. יש בזה ניקול, הבנה, הבנה פנימית, מה זה נקרא אדם היער. יער בגימטריה זה 280, יוד עין זה 80, ריש זה 200, ביחד זה 280, ויש כזה מושג בקבלה ובחסידות שנקרא 280 דינים, בדרך כלל זה נקרא פר דינים, רואים את זה הרבה בספרים, זה חוזר המושג הזה, חוזר הרבה המושג הזה, אז היער זה מרמז על פר דינים. מה זה פר, מה זה הכוונה פר דינים? פר דינים הכוונה זה כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, של ההסתרה, של צמצום, של קשיים, של התמודדויות שאנחנו צריכים להתמודד בעולם, זה נקרא ההנהגה של הפר דינים. זאת אומרת, כל פעם שאנחנו עוברים איזושהי התמודדות, וקושי, ניסיון, הסתרת פנים, זאת אומרת שעכשיו אנחנו נמצאים ביער. הכוונה, מה גם אנחנו נמצאים ביער? נמצאים בהנהגה של הסתרת פנים שנקראת הפר דינים. אז זה הבחינה של להיות ביער. האדם, המושג אדם, גימטריה של המילה אדם, זה ממהי. א' וד' זה ה', מם זה 40, ביחד זה 45. זה מם, ה' זה 45. יש שם קדוש שנקרא שם מה. זה שאנחנו רושמים את שם י' כ' ו' כ' שם הוויה. במילוי אלפין זה יוצא 45. ידוע, הרבה מובא בספרים הקדושים, שהשם מה, זה השם הוויה במילוי אלפין, הכוונה על גילוי, התגלות הקדוש ברוך הוא בבריאה. החסדים של הקדוש ברוך הוא, אם זה אמונה, אם זה דעת, אם זה חוכמה, אם זה הבנה, זה נקרא תמיד התגלות, הערת שם מה. מה שהכהנים אומרים בבוקר, ברכך השם ויחונקה, יאר השם פניו אליך וישם לך שלום. אז אנחנו מזכירים את השם, הכהנים שמזכירים את השם, הכוונה היא על שם מה. כי כל הערת פנים, הגילוי של הקדוש ברוך הוא, אם זה באמונה, אם זה בדעת, הכל זה מבחינת שם מה. לכן, מה זה אדם היער? אדם היער, היער אמרנו זה פר דינים, אדם זה הגילוי. כל העבודה של הצדיק זה לגלות את הקדוש ברוך הוא בכל הדינים. לכן הצדיק נקרא אדם היער, כי זה עבודתו. כל עבודתו זה, הוא עובר כצדיק כמו כל אדם, עובר הרבה ניסיונות, הרבה קשיים, הרבה התמודדויות, ומדוע הוא נקרא הצדיק? אם הוא עובר כל כך הרבה קשיים כמונו, מדוע הוא נקרא הצדיק? כי הוא זכה וזוכה לקיים להיות אדם היער. זאת אומרת, בתוך כל ההסתרות, בכל הדינים, תמיד לגלות את הקדוש ברוך הוא. לא להתרחק ולא לעזוב את הקדוש ברוך הוא, בכל ההסתרות, בכל מה שעובר עליו. לכן, אדם היער זה למעשה המושג של הצדיק. בליקוטי מוהר"ן, בתורה ה', חלק שני, זה נקרא תיקון אמונה, ככה התורה נקראת. עכשיו רבנו אומר בלשון הזאת, והצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל, הוא ממשיך רוחניות אלוקות אל תוך הצמצומים. רוחניות אלוקות זה שם מה? זה להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא. איפה? בצמצומים, ביער, בפר דינים. לכן הצדיק נקרא אדם היער, כי הוא מגלה את הקדוש ברוך הוא בכל ההסתרות שעוברים עלינו. אז זה הבחינה של הצדיק. אבל הרבה פעמים גם שאדם מתעורר, אדם מתעורר בתשובה, אדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אבל צריך לדעת, עדיין יש תקופה שהדמיונות מתאים ומבלבלים את האדם, אפילו שהוא כבר רוצה ללכת בדרך האמת, עדיין חייב להיות תקופה שהדמיונות מתאים אותו ומבלבלים אותו, ובדרך כלל, הרבה פעמים זה קורה בעניין הפרנסה, שאדם רץ הרבה ריצות בפרנסה בעולם הזה, ועד שיום אחד הצדיק אומר לו, חדל לך לרדוף אחרי העוונות שלך. הכל זה, תדע לך, כל הרדיפה שלך אחרי הפרנסה, זה הכל דמיונות, זה מהעוונות שלך. ופה צריך להבין, מה עומק הדבר? האם פירוש הדבר שלא צריך להשתדל בכלל בפרנסה, זה לא מעניין אותנו? לא זאת הכוונה, רבנו לא מתכוון לזה. רוב העולם כן צריכים לעשות השתדלות בפרנסה. זה לא סתירה לעניין של להשתדל בפרנסה. פה אומר משהו אחר. המתחים, הלחצים שאדם מרגיש בענייני הפרנסה, זה מהאבונות.
זאת אומרת, יכול להיות שאדם באמת לא צריך לשנות שום דבר במה לעשות. נניח יש לאדם איזה עבודה. יכול להיות שזה בדיוק מה שהוא צריך לעשות, את העבודה הזאת, לא לשנות שום דבר. רק מה כן צריך להשתנות, או מה ישנה בתוכו הצדיק את ההרגשה שלו. פתאום הוא יתחיל להיות קצת יותר רגוע. יש אנשים, יש להם איזה עסק. גם לי עסק זה קורה, אבל בפרט אם יש איזה עסק, בפרט בדור שלנו. בדרך כלל שאדם יש לו איזה עסק, מהשעה לפני שהוא פותח את העסק, עד 5 שעות אחרי שהוא סוגר את העסק, הוא רק בעצבים. הוא רק במתח, מה יהיה? והוא כל כולו אש וגפרית על הנקודה הזאת. הבן אומר, אין בעיה שתפתח עסק, אין בעיה שתעסוק בפרנסה. אבל למה אתה בכזה עצבים? למה אתה בכזה מתח? המתח והעצבים, זה כבר בא מהאבונות והדמיונות. זה מה שאדם היער אומר לו. הוא לא אומר לו, אל תעסוק בפרנסה. הוא אומר לו, חדל לך לרדוף אחרי האבונות שלך, הכוונה, תמשיך לעסוק בעבודה, אבל אתה לא צריך לעשות את זה עם כאלה מתחים ולחצים. תבין שהקדוש ברוך הוא זנו פרנס לכל. נכון, האדם צריך לעשות השתדלות, על כל פנים רוב העולם צריכים לעשות השתדלות, אבל השאלה היא, השאלה היא איך לעשות את ההשתדלות. אי אפשר, אדם שעוסק היום בפרנסה לא יכול להיות רגוע ושמח? כאילו, יש איזה ידיד שלי שעובד באיזה חברה, הוא מספר לי מה הולך שם, זה כאילו יש להם חיוב, איך שהם מגיעים לעבודה להיות עצבנים. אם הם, הבעל הבית, האחראי שם לעבודה, נוזף בהם כל הזמן. הוא אומר, הוא רואה אותי, לא שאני לא עובד, אני עובד. גם זה הידיד שלי דווקא עובד שם טוב, ושם עובד טוב. אבל פעם אחד הוא רואה אותו רגוע, המנהל שלו, אז המנהל מבין, אם אתה רגוע זה סימן שאתה לא עובד. כי אצלו מושג העבודה זה רק בעצבים, הוא כל היום רק צועק שם. הוא לא מבין שהפוך, תהיה רגוע, תעשה את העבודה יותר טוב. אז כל זה מאיפה זה בא? הבן אומר, זה הכל בא מהאבונות של האדם. זה הכל בא מדמיונות של האדם, שהאדם חושב שככה צריך, ככה חייבים לחיות. היום בחברה שלנו, זה ממש נראה, במקום הרבה, הרבה מפעלים, זה נראה, אם לא צועקים ועצבנים כל היום, אי אפשר להצליח. ההצלחה תלויה כמה שתהיה יותר עצבני. זה, אפשר לראות את זה היום בשוק, זה דבר נורא, מאוד חריף הדבר הזה. זה מה שהוא אומר לו, זה מה שהאדם היער מגלה, הצדיק מגלה לאדם, קודם כל, אתה צריך לעבוד, אתה צריך לעשות דברים, אין בגשמיות, אין ברוחניות, יש עבודה, אבל קודם כל תהיה יותר רגוע. אתה יכול לעשות את כל זה יותר בשמחה, יותר באמונה, יותר בהתחברות והתקשרות לקדוש ברוך הוא. ובאמת, אחד היסודות של הדבר שהצדיק מלמד אותנו, זה ולצערנו אנחנו רחוקים, ועל זה אנחנו צריכים להילחם כדי להתקרב, זה העניין של התפילה. מה שהאדם בעולם הזה עובר, קשיים נפשיים, רוחניים מאוד מאוד חזקים, בגלל שאנחנו רחוקים מהתפילה. כי ככל שאדם יותר קרוב לדרך של התפילה, התפילה זה לא רק הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. התפילה זה מהות שלמה, זה עולם שלם של הרגשה והבנה של התחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם מחובר עם דרך התפילה, אז האדם מבין, נכון, אני צריך לעשות את ההשתדלות שלי, אבל יש בורא לעולם, יש פה בעל הבית. אני לא, אם הוא לא, אני עכשיו הולך לעשות איזה עסק. מי שאוחז בתפילה מבין שאם הקדוש ברוך הוא לא יפתח, מה זה יעזור שאני צעק? יכול להיות עצבני מעכשיו עוד 3 ימים לצעוק, אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור פה, שום דבר לא יעזור פה. אדם שמחובר עם התפילה, שהוא ילך לעשות עסק, אז הוא ילך 5 דקות התבודדות לפני זה, בתוך כל זה התבודדות, הכוונה, ידבר עם הקדוש ברוך הוא, יבקש סייעתא דשמיא, יבין שהוא צריך את הקדוש ברוך הוא. זה העניין של דוד המלך, שכל ימי חייו, דוד המלך תיקן את הנקודה הזאת, להאיר לכל נשמות ישראל את התהילים, זה לא רק התהילים, זה כל החיבור, ההתחברות שלנו עם, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ראיתי, מובא בספרים הקדושים, דבר נורא. דוד המלך חי 70 שנה. אדם הראשון נתן לו 70 שנה. אם דוד המלך היה חי 100 שנה, אם היו נותנים לו 100 שנה לחיות בעולם הזה, הוא היה מתקן את כל 10 מדרגות של התפילה, והיה מביא את הגאולה לעולם. כי ברגע שאדם מחובר עם מציאות ועבודת התפילה, בכל הבחינות זה כבר גאולה. כי הגאולה זה לא שמה יקרה פה. השאלה אם אנחנו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא בתפילה או לא מחוברים. אם אנחנו מחוברים הכל יהיה בסדר. אם אנחנו לא מחוברים שום דבר לא יהיה בסדר. אז זה הבחינה שהאדם היער מלמד את הבן מלך, בזה הוא מוציא אותו ממתחים ולחצים. בדרך כלל גם רואים שהיום, מכיוון שהדור שלנו, זה דור של עקבת דמשיחא, ובאמת התיקון שלנו זה ההתחברות עם התפילה. זה התיקון שלנו וההצלחה שלנו דווקא תלויה בדבר הזה. לכן,
יש ניסיונות מאוד גדולים. צריך לדעת, כל מה שקורה היום בעולם, כל הנושא של המדיה, פייסבוק והיוטיוב, כל ה, לא יודע, כל מיני צפצופים שיש שם, טוויטר וכל, וכן הלאה, כל הדברים האלה, האינטרנט, הטלוויזיה, הכל, זה בפנימיות של הדבר, היצרה בא להרחיק את האדם מעבודת התפילה. תסתכל הכל החוצה, תקבל את החיות, את הגירויים, את הכל תקבל מכל מיני חוויות שמחוץ לך. אל תחפש את עצמך בתוכך. אל תחפש את החיות שלך, מה שאתה יכול לפעול מתוכך. צדיקים, היו צדיקים גדולים שהיו יכולים לשבת 24 שעות, לא לעשות כלום, לא לדבר כלום ולהיות בגן עדן. להרגיש שהם בגן עדן, היה פעם איזה מעשה, היה צדיק מאוד גדול, קראו לו רב שלום קם מזוויל, הוא כבר נפטר לפני 30-40 שנה, אז הפעם ההשמה שלו סיפר, אחרי זה ההשמה שלו היה קצת מספר סיפורים עליו, אחרי שהוא נפטר, קראו לו רב אליהו רוט, היו באים לבקש ממנו ברכות מהשמש, של רב שלום קם מזוויל, אז הוא סיפר שפעם רב שלום קם מזוויל, באיזה ערב אחד, אחרי תפילת ערבית, זה היה בתחילת הלילה, הוא הסתכל דרך החלון, הוא עמד על החלון, עד הבוקר הוא הסתכל שם. אז רבי אליהו רוט, מה שאמר, אני לא יודע מה עשה שם כל הלילה, כל הלילה הוא עמד והסתכל על החלון. מה הוא ראה, איפה הוא חווה, מה עבר בתוכו, אנחנו לא יכולים לדעת. אבל מה עומק הדבר? יש מעיין של חיים שלמים בתוכנו. כל היצר הרע אומר, לך תחפש את זה בחוץ. תרפס את החיות שלך בחוץ, תשימו לב היום, בן אדם נכנס הביתה, אם אין אף אחד בבית, מה הדבר הראשון שהוא יעשה? הוא נכנס לבית, שקט בבית, אין עכשיו אף אחד בבית, מה הדבר הראשון שאדם יעשה? מה? סליחה? פעם זה היה, פעם היו הולכים למקרר דבר ראשון, עכשיו בדור שלנו זה השתנה, זה דבר שני. מה? להשמיע קולות, קולות ותמונות, רק לא להיות לבד, אדם מפחד מלהיות לבד. הוא מפחד להיות עם עצמו, כאילו, מה הוא יגלה? אבל זה, הכל זה היצר הרע, ישר הוא ילחץ על איזה מכשיר, להשמיע קולות, להשמיע עם תמונות, זה עוד יותר טוב, רק לא להיות לבד. נהפוך הוא, תהיה, שנזכה קצת להיות לבד עם עצמנו. יש חיים שלמים בתוכנו. זה, אנחנו לא יודעים שעיקר את הכוחות שאנחנו שואבים בחיים שלנו, זה דווקא מתוך עצמנו. מה שאדם מקבל חיות מבחוץ, זה הכל בעצם גורם, אם זה לא מאוזן, צריך איזון. אנחנו לא אומרים לא לחיות עם בחוץ, עד רבה, הקדוש ברוך הוא ברא חברה, הוא רוצה שגם נהיה חברותיים. אבל אם אדם רק חי מבחוץ, מפה באים כל המצוקות הנפש. כל הדור שלנו זה מצוקות רגשיות, נפשיות. או חרדות, או עצבויות ודיכאונות, או כעסים והקפדות, וכולם מבולבלים בעצם. למה, מה השורש של הבלבול? אדם לא מחובר עם עצמו. ברגע שאדם לא מחובר עם עצמו, ואז כבר החוץ מניע אותו לגמרי. הוא כבר הופך להיות בעצם איזו תולדה של רוחות שבאים מבחוץ. אבל אדם שחי את החיים הפנימיים שלו עם עצמו, אז גם אם יש רוח מבחוץ, הוא יודע לעצור אותה. הוא מכיר את עצמו, הוא יודע לעצור את זה. למשל, דוגמה, לפני כמה ימים הייתי באיזשהו מקום, איזה בעיה. אז באו בטענות למישהו בתוך הסיפור הזה. ראיתי דבר מאוד יפה. הוא לא אמר כן, הוא לא שהוא הסכים, הוא לא שהוא התנגד, אבל הוא אמר, בסדר, תנו לי רגע להתבונן בדבר הזה, אני רוצה לראות אם אתם צודקים, ואם כן, כמה אתם צודקים, ומה אני צריך לעשות לגבי זה. היה לו את היכולת לשמוע את הדבר, שבא עליו בטענות, לספוג את זה לתוכו, ואמר להם, בסדר, אני לא דוחה את דבריכם, אני לא יכול לקבל את זה, כי עוד לא התבוננתי, אני לא חשב להתבונן בזה. אני מאוד התפעלתי מהדרך שבה הוא קיבל, זה בן אדם שמחובר עם עצמו. הוא יודע, בסדר, עכשיו אני אלך, אני אתבונן במה שאתם אומרים, אולי אתם צודקים, אולי לא. וגם אם אתם צודקים, אני לא הייתי בסדר, אני אבדוק עכשיו מה אני יכול לתקן, מה אני צריך לתקן. זה מה שהיום, היצר הרע תמיד רוצה להוציא אותנו החוצה, לראות את הבחוץ, לחיות את הבחוץ, וזה כל הניסיון של הדור שלנו. אדם היער, זה הצדיק, הוא בא ומלמד את האדם, מלמד אותנו להתחיל להתבונן בעצמנו, בתוכנו. זה העניין של ההתבוננות, העניין של ההתבודדות, חשבון הנפש שהאדם צריך לעשות. ובאמת, היום זה כבר לא יצא ברוחניות, זה כבר פיקוח נפש לעשות את זה. לכן היום כולם זה, רוב הדור כבר לא יכול לסבול את עצמו. 80-90% לוקחים היום תרופות הרגעה למיניהם. אם לוקחים הומאופתי, טבעי, כימי, בין 80-90% היום משתמשים בזה.
היא כולל העשבים למיניהם. זה הכל הרגע, זה כבר לא, זה כבר לא חוויה נפשית לאדם. פעם האדם היה מעשן בשביל להגיע לאיזה עולם רוחני, היום לא, רק בשביל להיכנס לאיזה בועה, לא, זה לא, לא להרגיש את החיצים שזורקים עליו כל היום. אז זה כל המיני הרגע. כל זה, השורש הזה, אדם לא מחובר עם עצמו. הצדיק בא ומלמד אותנו איך להתחבר עם עצמנו. איך להגיע לבחינה הזאת? אז הוא אמר לו, בוא איתי, ואני אביא אותך. אדם היער אומר לבן מלך האמיתי, הצדיק אומר לנו, בוא איתי, אני אוביל אתכם בדרך שלכם. והלך איתו, הוא קיבל את זה, הבן מלך האמיתי קיבל את זה, והלך איתו. והלך יחד עם אדם היער, הוא בא למקום שהיו שם נחשים ועקרבים, והתפחד מאוד, הוא מאוד נבהל, הוא ראה נחשים ועקרבים, הוא מאוד נבהל. ומחמת הפחד שאל את אדם היער, איך נעבור כאן? איך אפשר לעבור במקום כזה? מלא נחשים ועקרבים. השיב לו, אדם היער, השיב לבן מלך אמיתי, עלו גם זה ייפלא? לא, על זה אתה מתפלא. זה הקושיה שלך, איך תעבור פה? ואיך תבוא לי ביתי? והראה לו, אדם היער אמר לו, ואיך אתה תבוא לביתי? שזה יותר פלא. מאשר לעבור את הנחשים ועקרבים זה יותר פלא. ואיך תבוא לביתי? והראה לו שהבית שלו עומד תלוי באוויר, בין שמיים לארץ. בית, ראיתם פעם בית באוויר? עומד באוויר הבית. אומר, אין מדרגות לבית הזה, אין יסודות, אין עמודים, הבית תלוי באוויר. אמר לו, אדם היער, ואיך תבוא לביתי? והראה את ביתו שעומד באוויר, והלך עם אדם היער. אז הוא הלך איתו. והלך איתו, העביר אותו בשלום, הכניס אותו לתוך ביתו והחילם והשכם. נתן לו אוכל, נתן לו את כל מה שהוא צריך, והלך לו והשאיר אותו בביתו. קצת נתבונן, כי זה דברים עצומים מאוד מה שרבנו מרמס פה בעניין הזה, מה שהמקום של נחשים ועקרבים והבית שעומד באוויר. רבנו אומר פה כמה וכמה יסודות בהתקרבות שלנו לצדיק. הוא הלך איתו, כי הבן מלך האמיתי זה האדם היהודי, זה אנחנו בעצמנו, מרגישים שהצדיק יכול לעזור לנו. זה יש כזה לשון בגמרא, הגמרא אומרת, איהו לא חזי למזלי חזי לי. והכוונה, המזלי בגמרא, כוונה לנשמה שלנו. האדם מרגיש בנשמה שלו שהצדיק יכול לעזור לו. אז לכן אנחנו הולכים עם הצדיק, מכיוון שאנחנו מרגישים את זה. בדרך שאנחנו הולכים, שתי דברים יש לנו עם הצדיק. שתי ניסיונות או שתי בירורים. אחד זה יש נחשים ועקרבים. צריך לדעת, לכל אדם, וזה בהכרח, וזה חוק, עד שלא יבוא משיח צדקנו, זה חוק בעולם, לכל אדם יש אינסוף קושיות, טענות, ספקות, על הצדיקים האמיתיים. ככל שהצדיק יותר אמיתי, יש עליו יותר קושיות וספקות. אבל הוא כותב בנקודת מוהר"ן, שבאמת כך ראוי להיות, שיהיה קושיות וספקות. אבל מדוע יש באמת, מדוע יש לנו כל כך הרבה קושיות על הצדיק? דבר ראשון, רבנו אומר, מכיוון ש... רבנו אומר את זה, כמו שאנחנו לא מבינים את הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא אמר לנו, לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם, ולא דרכי דרככם, כי הקדוש ברוך הוא ודאי פי אין סוף מכל השגה וההבנה שלנו, כך גם הצדיק הוא הרבה יותר גבוה מההשגה שלנו. הצדיק זה לא הקדוש ברוך הוא, אבל כמו שהקדוש ברוך הוא כך רחוק מאיתנו, כך גם צריך לדעת. הצדיק זכה להשגות כאלה, לידיעות כאלה, הוא רואה מה שאנחנו לא רואים. כל כך רחוק מאיתנו שאנחנו לא רואים את זה. יש ספר שנקרא שבחי רבנו הארי הקדוש, והתלמיד שלו המערכו כותב על הארי הקדוש, מה הוא ידע, מה הארי הקדוש ידע, זה כדאי לקרוא את זה, רק להבין מה בן אדם בעולם הזה יכול להשיג. אומר המערכו, הוא ידע את כל חוכמות התורה, הוא ידע שיחת קלים, הוא ידע שיחת חיות, שיחת עופות, הוא היה שומע ציפורים מצפצפים, הוא ידע מה שהם אומרים, הוא היה שומע את הרוח נושבת בענפים, הוא ידע מה זה אומר. כל הבריאה אומרת, מדברת, אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא יודעים את זה, חתול עובר לידינו, עשה מיהו, הוא אמר משהו, רק אנחנו לא יודעים, לא רק שאנחנו לא מבינים מה החתול אמר, אנחנו אפילו לא ידענו שהחתול אמר משהו, עד כדי כך זה. לא רק זה, גם אפילו הדומם, חפצים דוממים שזזים ומשמיעים קולות, יש בזה השגות, יש בזה תורות שלמות בדברים האלה. זה אי אפשר בכלל לתאר ולשער עד כמה האדם יכול להשיג בעולם הזה. בעזרת השם, לעתיד לבוא זה יהיה. כתוב, יש מדרש שאומר שיבוא משיח לא נלמד הלכות שבת.
לא נצטרך ללמוד הלכות שבת. למה לא יש שבת? יש שבת. אז למה לא נלמד הלכות שבת? אז אומר המדרש, אומר הבריאה תגלה לנו את הלכות שבת. אדם, ככה כתוב במדרש הזה, אדם יבוא לכתוף תאנה בשבת, התאנה תאיר אור כזה גדול ותגיד אסור לכתוף אותי בשבת. אדם ידע, אסור לכתוף אותו בשבת. יש אור, יש הכל הבריאה מלאה בהתרחשויות. אבל אנחנו לא יודעים שום דבר, מה אנחנו מבינים, כמה סוכר לשים בקפה, זה אנחנו מבינים טוב. מעבר לזה, מה אנחנו יודעים? אנחנו חיים את הגשמיות, את הגשמיות של העולם. אז מכיוון שהצדיק הוא זוכה לראות משהו שמעבר לגשמיות העולם, לראות את הפנימיות, לכן אנחנו בכלל לא מבינים אותו. זה סיבה אחת שיש לנו קושיות על הצדיקים האמיתיים. מצד הבחינה הזאת שהם רואים דברים שאנחנו לא רואים אותם. דבר נוסף זה, יש, אז זה שמעתי מהרב ברלנד שליטה לפני שנים, שהוא אמר, השורש של כל המחלוקות על הצדיקים, זה נמשך מהמחלוקת על יוסף הצדיק. ומכיוון שהאחים היו כלולים מכל נשמות ישראל, כי השבטים זה שורשי נשמות ישראל, והם זרקו את יוסף, הבור ריק ואין בו מים, אבל נחשים והקרבים יש בו, אז הרב אמר, שמאז, עד שיבוא משיח צדקנו, הנחשים והקרבים של הבור של יוסף, יש לנו קושיות על הצדיקים. וצריך לדעת, הקושיות הן לא הגיוניות, אבל ברגע שזה תוקף את האדם, לאדם נראה שזה הדבר הכי הגיוני בעולם. וזה יכול להיות השטות הכי גדולה בעולם, אבל באותו רגע, האדם לא יכול לדעת את זה. ראינו את זה, רואים את הראיה לזה, גם אצל יוסף הצדיק בעצמו, אבל אצל משה רבנו זה בכלל פליאה עצומה. איך יכול להיות שעם ישראל חולק על משה רבנו? אתם ראיתם 10 מכות במצרים, אתם רואים הוא הופך את כל מצרים, לאחר מכן יציאת מצרים, מכת בחורות, קריאת שבוע ימים אחרי זה, משה רבנו עשה את הנס הכי גדול, בקע את ים סוף, כל ים סוף נהיה שבילים שבילים, ועם ישראל עובר והמצרים טובים בזה. כמה ימים אחרי זה מלחמת המלאק, וכמה ימים אחרי זה שזה היותר גדול מהכל מתן תורה, כל עם ישראל שמע אנוכי השם אלוקיך לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, ואמרו למשה רבנו דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם פן נמות. העם ישראל ראה שלא יכולים לעמוד בדיבור של הקדוש ברוך הוא. זה לא דבר פשוט לשמוע את כל השם כמו שהיה בהר סיני, זה לא דבר פשוט. הנשמות ברחו מהגוף, כתוב ידוע, כתוב במדרש שהנשמות ברחו מהגוף. אמרו למשה רבנו שהקדוש ברוך הוא לא ידבר איתנו יותר, דבר אתה עמנו. לכן שמונה דיברות האחרונות אנחנו לא שמענו את זה ממשה רבנו, שהיה ממוצע למתן את זה כלפינו. אתם, כל עם ישראל, ראיתם את כל זה, כל זה אתם ראיתם, שנה אחת אחרי זה, שנה ושלושה חודשים אחרי זה, 250 ראשי סנהדראות, זאת אומרת, 250 מחכמי ישראל, אומרים למשה רבנו, כל מה שפעלת זה הכל ממידת הגאווה. מישהו יכול להבין את זה? זה הגיוני? זה נשמע הדבר הכי לא הגיוני בעולם. איך אתם יכולים להגיד למשה רבנו שמחלוקת קורח הייתה שנה ושלושה חודשים אחרי מתן תורה? קורח אומר למשה רבנו, משה, למה תתנסו על קהל עדת השם? כי כל העדה כולם קדושים. מה זה תתנסו? אומרים חזל, קורח אמר למשה רבנו, משה, כולך גאווה, 250 ראשי סנהדראות, מסכימים איתו. איך יכול להיות כזה דבר? זה הדבר הכי לא הגיוני בעולם הדבר הזה. כל זה הנחשים והקרבים. צריך לדעת, לכן יש נחשים ועקרבים שכל הזמן חולקים על הצדיקים האמיתיים. רואים את זה אצל דוד המלך, איזה ביזיונות דוד המלך קיבל, מחרו בשירותי שחר, יושבי קרנות. כתוב בגמרא במסכת בבא מציע, דוד המלך ישב בבית המדרש, למד תורה בבית המדרש, באו ושאלו אותו בלעג, להזכיר לו, להקוץ אותו, דוד, כבוד המלך, הבעל אשת איש, מה דינו? אמר להם דוד המלך, ככה אומרת הגמרא, אמר להם, הבעל אשת איש דינו בחנק ובא לעולם הבא, המלבין פני חברו ברבים לא בא לעולם הבא. עלה להם תשובה דוד המלך. אז שם אומר דוד המלך, אומרת הגמרא, אמר להם דוד המלך, אם תחתכו את הבשר שלי, תראו שאין לי טיפה דם אחד מראש שפיכות הדמים שעשו לי. ככה דוד המלך אומר, איזה ביזיונות, איזה שפיכות דמים עבר דוד המלך אם הוא יכול להגיד כזה דבר. תחתכו את הבשר, אין דם. ככה זה אומרת הגמרא, במסכת בבא מציע, בדף נ"ט, אומרת הגמרא. כל זה, מאיפה זה נמשך?
שתמיד יש מחלוקת על יוסף הצדיק, על משה רבנו, על דוד המלך, על הצדיקים האמיתיים. ובאותו רגע שיש את המחלוקות, צריך לדעת שזה נראה הדבר הכי אמיתי בעולם, הכי מחויב המציאות. מה ההצעה שלנו כנגד זה? זה כנגד הנחשים והקרבים. מה ההצעה שלנו? זה כל הזמן לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים וסייעתא דשמיא, שלא נחלוק על הצדיקים. באמת, צריך לא לחלוק על אף יהודי. לא רק על הצדיקים לא צריך לחלוק. אבל בוודאי ובוודאי שלא לחלוק על הצדיקים. בכלל, עצה, לא להתנדב בכלל לדבר על יהודי. למה אנחנו צריכים בכלל להתנדב על איזה יהודי? כל שכן מישהו שהוא מוחזק כצדיק, אבל גם מי שלא מוחזק כצדיק. מה אכפת לנו עכשיו ללך לדבר על יהודי, דבר לא טוב. יש מקרים מסוימים שבאמת חובה. אם אנחנו יודעים שראובן הוא אדם מאוד לא ישר, ואסור לעשות איתו עסקים, ובא אלינו שמעון, ואומר לו, תשמע, אתה מכיר את ראובן, ללכת לעשות איתו עסקים? תגיד לו, לא, אל תעשה איתו עסקים. אתה מציל אותו. פה חייבים להגיד. אבל אם זה לא מצבים כאלה, למה לשבת ולדבר בכלל על מישהו? ומה, מישהו אמר לי לפני כמה זמן, אבל תשמע, אבל הוא לא מתנהג לו בסדר. אמר, על מקרה מסוים. אבל הוא באמת לא מתנהג לו בסדר. אמרתי לו, תראה, יכול להיות שאתה צודק. בוא נגיד שהוא מתנהג לו בסדר כמו דבריך. אתה חושב שאין מי שיקטרג עליו? קדוש ברוך הוא ברא בריאה בעולם, קוראים לבריאה הזאת הסמ"ם, ויש לו הרבה חילות, הרבה חיילים יש לו, והוא מוסר את הנפש 24 שעות ביממה, כפול 7, כולל שבת, לא להפסיק לקטרג עלינו. אל תדאג, אמרתי לו, אל תדאג, מי שיקטרג על עם ישראל, יש מי שיקטרג על עם ישראל. בוא נתפטר מהתפקיד הזה. למה אנחנו צריכים לקטרג על עם ישראל? בוא נסתכל בעין טובה. אבל בוודאי ובוודאי של צדיקים. במפרט שכתוב בספרים הקדושים, יש נחשים ועקרבים, זה כוחות מיוחדים של היצר הרע, להסיט אותנו לחלוק על צדיקים אמיתיים. צריך לדעת, זה כוח נורא והיום. לא להיכנס לזה. אדם לא יודע, בסדר, לא צריך לדעת. העיקר לא לדבר. אז זה מה שאומר לו אדם היער, זה מה שהוא אומר לאדם היער, אני מפחד, איך אני אתקרב אליך, איך אני אלך איתך עם כאלה מניעות. אז אדם היער אומר לו, תדע לך, באמת, להתקרב אליי יש מניעה הרבה יותר גדולה. זה להיכנס לבית שלי שעומד בין שמיים וארץ. הנחשים והקרבים זה מלחמה פה. צריך ללחם את זה, ובעיקר זה תפילה וצעקה, ולא לדבר, להסתכל בעין טובה, להתרגל להסתכל בעין טובה. אבל להיכנס לבית של הצדיק שנמצא בין שמיים וארץ, אומר לו, זה הרבה יותר קשה מהנחשים והקרבים. זה צריך להבין מה הכוונה שהבית של הצדיק, של אדם היער, נמצא בין שמיים וארץ. למעשה, העניין הזה זה קשור גם לפרשת השבוע שתהיה, פרשת תרומה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כל הבית של הצדיק זה בחינת בית המקדש. ונסביר מה עומק הכוונה. העבודה שלנו בעולם הזה, זה נקרא לחבר שמיים וארץ. כתוב את זה הרבה בספרים הקדושים, שכל עבודתנו זה לחבר שמיים וארץ. אבל מה הכוונה? מה זאת אומרת לחבר שמיים וארץ? מה, נעשה איזה עמוד של ענן? איך נחבר? מה זאת אומרת לחבר שמיים וארץ? כמובן שהכוונה היא למשהו רוחני. לקבר שמיים וארץ. הארץ זה העולם הזה, זה המציאות של העולם הזה. אנחנו רואים, אנחנו חיים בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא חנן אותנו בשכל, מנתחים את העולם הזה, לומדים להכיר אותו, לומדים להתמודד עם מציאות העולם הזה. אבל זה נקרא ארץ, כל זה נקרא ארץ. אבל הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, הוא רוצה מאיתנו דברים. הקדוש ברוך הוא, וזה ההבדל בין התורה, האמונה שלנו, לכל הדתות, לכל ההשקפות. נסביר את עומק הדבר. יש עוד אנשים בעולם שמאמינים שיש את הקדוש ברוך הוא. למעשה כל אדם, קצת יחשוב, הוא יאמין שיש את הקדוש ברוך הוא. אבל מה ההבדל בינינו לבינם? בינינו, וזה יסוד מאוד גדול בעצם בכל האמונה, בכל ההשקפה. אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא קיים והוא ברא את העולם, הוא גם מלך של העולם. מה הכוונה מלך של העולם? וזה מה שאנחנו אומרים, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. המלך העולם זה מאוד מאוד חשוב, זה הדגשה מאוד חשובה. מלך הוא מולך על המדינה שלו, הוא מתעניין במדינה שלו. הוא גם מחוקק חוקים והוא רוצה דברים מהמדינה שלו. הקדוש ברוך הוא לא בבחינת יושב בשמיים ולא אכפת לו מהארץ. הקדוש ברוך הוא בבחינת יושב בשמיים ואכפת לו מהארץ. והוא רוצה מאיתנו דברים מסוימים איך שאנחנו נתנהג פה בעולם הזה, פה בתוך בעולם הזה. לעומת
הרבה מאוד, הרבה מאוד כל מיני אמונות, דתות אחרות, אין אצלהם את הנקודה שהקדוש ברוך הוא רוצה משהו בארץ. לכל היותר, לכל היותר, איזה שניים, איזה כמה דברים כלליים, מאוד כלליים. אבל שימו לב מה אצלנו. אצלנו זה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שאנחנו מתלבשים בבוקר, קודם כל תלביש את, את הצד הימני של הבגד, ואחר כך את הצד השמאלי. ואם אתה שורך נעליים, תלביש קודם את הנעל השמאלית, ותשרוך אותה ואל תקשור אותה. אחר כך את הרגל הימנית ותקשור אותה. כל מיני דברים שלכאורה, אכפת לקדוש ברוך הוא, אם אנחנו מלבישים את החולצה קודם בזרוע הימינית ואחר כך בזרוע השמאלית, מה אכפת לקדוש ברוך הוא? מה, יושב בשמיים, הוא כל כך גדול, הוא כל כך גבוה, מה אכפת לו? איך אנחנו שורכים את הנעל? מה אכפת לקדוש ברוך הוא? איך אנחנו מתלבשים? או קוצו של יוד, יש כזה עוקץ בתפילין, במזוזות, בספר תורה יש עוקץ. אם אין את העוקץ הזה, ביוד אחד הכל פסול. מה אכפת לקדוש ברוך הוא? העוקץ הזה. אבל פה אכפת לו. ומה זה אומר? מה זה אומר? זה יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא מולך על העולם, הוא מסתכל בעולם, הוא משגיח על העולם, והוא רוצה מאיתנו דברים. הוא רוצה מאיתנו, שאנחנו נבין, זה לא איזה מלך או בורא שלא אכפת לו מאיתנו. אם תשאלו, בכל מיני, הפעם בדקנו את זה, בכל מיני דתות, כתות, אחרות, מה ההבדל? הם לא יגידו לך שאין בורא לעולם. הם הסכימו שיש בורא לעולם. אבל מה הבורא לעולם? אכפת לו מהעולם הזה. היסוד של כל ההתנגדות לתורה, כל הכפירה למעשה, כל העבודה זרה זה, השורש שלה, שהקדוש ברוך הוא לא אכפת לו מהעולם. עזב השם את הארץ. זה הבחינה הזאת. כל זה למה? למה זה היסוד של כל הדתות כנגד התורה? עזב השם את הארץ. כי ברגע שהאדם או דרך אומרת עזב השם את הארץ, מה זה אומר? אין לי שום חיוב פה בעולם הזה. כל מה שהבן אדם, היצר הרע רוצה לעשות, זה להביא אותנו במציאות של החיים שלנו, שאין לנו שום חיוב. שום דבר לא מחייב אותנו. הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו מאיתנו, ואני אעשה פה מה שאני רוצה. כי הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו איך אני אתנהג פה. וזה בדיוק היצר הרע. כל השורש של היצר הרע זה, לא להגיד שאין בורא לעולם. יש בורא לעולם. אבל תגיד, זה הגיוני שהבורא, זה שברא את כל העולמות, כל הגלקסיות, כל העולמות, יהיה אכפת לו אם אתה היום בבוקר התנהגת יפה לאשתך או לא התנהגת יפה לאשתך? זה מה שאין לו מה לעשות? זה כל מה שאכפת לו? אם אתה דיברת יפה לחבר שלך? התשובה שהתורה אומרת לנו, כן, אכפת לקדוש ברוך הוא. זה השגחה פרטית, זה מה שהוא מולך, הוא נקרא מלך העולם, הכוונה שהוא משגיח בפרטיות, והוא דורש את זה מאיתנו, והוא עתיד לתת לנו שכר על הדבר הזה. וכל הכפירה למעשה, כל העבודה זרה זה להכחיש את הדבר הזה, את הנקודה הזאת. מה זה הבית שבין שמיים לארץ? זה הבחינה של בית המקדש, שהוא גם כן נקרא בית בין שמיים לארץ, וזה גם העניין של הצדיק, שלגלות לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא שבשמיים, יושב בשמיים, לגלות לנו מה הוא רוצה, איך נתנהג פה בארץ, זה נקרא חיבור שמיים וארץ. לכן חיבור שמיים וארץ זה הכוונה בדעת. הוא מגלה לנו בעצם מה הקדוש ברוך הוא רוצה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ובאמת, זה בכל דור ודור, בכל דור ודור יש את הרצון של הקדוש ברוך הוא מהדור הזה. ולא רק זה, ככל שאדם גם יותר מתקרב, אדם יראה גם שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו באופן פרטי דבר שמישהו אחר הוא לא רוצה. לא מכל אחד זה אותו רצון. אז הקדוש ברוך הוא כל כך גדול והוא כל כך מלך, שהוא מולך על כל אחד באופן פרטי ומיוחד. מכל אחד מאיתנו הוא רוצה איזשהו מהלך פרטי ומיוחד. הוא יכול לדרוש למשל מרובן, איזשהו מהלך מסוים, ואת אותו מהלך הוא לא ידרוש משימון. זה מהלך אחר לגמרי. וזה אמת וזה אמת. כל זה, איך אנחנו יכולים לדעת, איך אנחנו יכולים להגיע למצב שנדע מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו מלא. אוקיי, אז התורה זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה למעשה, משה רבנו הוריד את תורה משמיים, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ויהושע לסקנים, ולעם ישראל. בתורה כתוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. זה מסר, זה מכתב אלוקי. זה עדיין בכלליות, זה עדיין בכלליות. מה הקדוש ברוך הוא רוצה בכל דור ודור?
זה עוד, זה כבר צריכים את הצדיקים שבכל דור ודור. אבל יש רובד יותר עמוק. מה הקדוש ברוך הוא רוצה באופן פרטי מכל אחד ואחד מאיתנו? כי לא ראי זה כראי זה. כל אחד יש לו את המהלך הפרטי והמיוחד שלו. אחד יכול לתת לו עושר גדול מאוד כדי לראות איך הוא עוסק בצדקה. אחד הוא יכול לתת לו עניות גדולה כדי לראות איך הוא מתמודד עם העניות. עד כמה הוא לא בא אליו בתלונות ובטענות. כל אחד יש לו את המהלך הפרטי שלו. זה נקרא הבית בין שמיים וארץ. אומר אדם היער, אומר, הכי קשה זה שאני יביא אותך לבית שלי. מה הכוונה אני אביא אותך לבית שלי? אני אעיר לך את הדעת מה התיקון הפרטי והמיוחד שלך בעולם. מה אתה צריך לעשות בעולם, זה נקרא להיכנס לבית של הצדיק שנמצא בין שמיים וארץ. שכל אחד מאיתנו ידע, כל אחד מאיתנו ידע מה בדיוק העבודה שלו. וזה הסוד של בית המקדש. כשהיה בית המקדש, כשבשנה שהיה בית המקדש, אז האור של הקדוש ברוך הוא עיר בכל העולם. כתוב, מה הטעם שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לבנות בית המקדש? זה אחד ממצוות התורה. לבנות בית המקדש זה אחד ממצוות התורה. מתרי"ג מצוות. אז כתוב בספר החינוך, מדוע הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לבנות את בית המקדש? אבל למעשה זה כתוב במפורש בפסוק. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. לא בתוכו, בתוכם. כל העניין של בית המקדש זה להיות צינור ודרך, זה שהקדוש ברוך הוא רוצה לשכון בתוכנו. מה זאת אומרת לשכון בתוכנו? מה גם השכינה שורה בתוכנו? שאנחנו נזכה להיות קרובים אליו, דבוקים בו כל הזמן. כמו שאומר רבי שמעון בר יוחאי, ביום האחרון של חייו, בחד אקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי כל ימי חיי. כל מה, ראיתי את הרצון של הקדוש ברוך הוא. זה הבחינה, זה הבחינה של להיכנס לבית של הצדיק, זה לחיות את המקום הזה, את המדרגה הזאת, כמובן כמה זה קשה, המקום הזה כמה הוא קשה, זה להגיע לזה, אבל אדם היה יכול להביא אותנו לזה, זה העבודה של הצדיק להביא אותנו, כי צריך לדעת, יש דבר נפלא בזה, כתוב בספר בני שכר, אחד הצדיקים הגדולים, אז הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא ברא סדר שלם של בריאה, עולמות רוחניים, אינסופיים, השתלשלות, לכל נשמה יהודית יש לה סדר שלם משלה. כל מעבר, לעתיד לבוא, כל יהודי יקבל את כל, לכל נשמה יהודית שיש את הגן עדן הפרטי שלה, את כל השפע שלה, את כל הרוחניות שלה, את כל הטוב שלה, כל העונג שלה, יש לכל נשמה יהודית, הקדוש ברוך הוא ברא את זה בפני עצמה. בזה, כשנזכה לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, ואז יהיה חיבור שלם בין שמיים וארץ, אז נדע בשלמות גדולה מאוד מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ואיך להתחבר, איתו. היום, ככל שאנחנו זוכים להתקרב לצדיק, ככה אנחנו זוכים גם לדעת. וצריך לדעת, יש בזה כלליות, פרטיות ופרטי פרטיות. כלליות זה מה שהתורה אומרת, מה שכתוב בתורה באופן כללי, לא תביאו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, לא להדליק אש ביום השבת, זה הידיעה הכללית, שכל הדורות, כל הנשמות צריכים לדעת את זה, זה נתן לנו דוגמה, והיו לו תטפות בעיניך, להניח תפילין וכן הלאה, יש בפרטיות, זה מה הקדוש ברוך הוא רוצה בכל דור ודור, ומכל אדם בכל דור ודור. זה בחינה אחרת. זה כבר עניין אחר לגמרי. לא, הדור שלנו לא דומה. ושונה מאוד מהדורות שהיה לפני 200 שנה, 300 שנה. באמת, היום זה בכלל, כל 5 שנים זה כבר דור חדש. כל 5 שנים? לא. 3 שנים. כל כמה זמן הם מוצאים דור חדש? דור, בפלאפונים, דור 1, דור 2, זה כל פלאפון זה כבר דור חדש. באמת זה ככה, זה כפשוטו, כבר מביא אותנו לעולמות אחרים לגמרי. כל שכלול בפלאפון זה כבר עולמות אחרים לגמרי. הראו לי את זה לפני כמה חודשים, הייתי בארצות הברית, הראו לי, אני רוצה להגיד לכם, אתם לא יודעים עוד איזה טכנולוגיה בכלל, יש כבר קיימת. וברוך השם שהם עוד לא מוצאים את זה. כי אם היו מוצאים, היו מכניסים את כל כדור הארץ לעולם ההזיות. כולנו היינו חיים היום בהזיות, לא היו צריכים לקחת סמים. בפלאפונים יש כבר הזיות בפני עצמם. זה ממש פלא פלאים, וזה כבר קיים, לא יהיה קיים, וזה גם מה שהם מגלים, עוד מה שהם לא מגלים, זה מאוד מעניין שרבי נתן כותב בליקוטי הלכות, אז התחילה הטכנולוגיה להשתכלל בתקופתו, 200 שנה, והוא כותב ככה, הוא אומר, והטכנולוגיה זה הכישוף המודרני, היום אפשר לראות את זה בחוש, שכל המחשבים זה המחשפים, זה ממש אותו דבר, הדבר הזה. היום לא צריך כבר לקחת סמים, האדם יכול בתוך פלאפון לעלות לכל העולמות, לכל העולמות. אז זה בפרטיות, לדעת בפרטיות זה
השינוי מדור לדור, שהניסיונות משתנים, העבודה שלנו משתנות, והגר יש פרטי פרטיות, זה מה הקדוש ברוך הוא רוצה מכל אחד מאיתנו באופן פרטי כל יום ויום, ואם זוכים כל שעה, ואם זוכים כל רבע שעה, הכל משתנה כל הזמן, כל הזמן זה משתנה, והצדיקים מאוד גדולים, היו חיים את השינוי של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כל רבע שעה, זה פלא גדול, זה הדבר הזה, זה כתוב בספרים הקדושים, שהיו צדיקים שהיו רואים כל רבע שעה איך כל ההנהגה משתנית, אבל אנחנו כמובן עדיין רחוקים מזה, אז ההתקרבות לצדיק זה העניין של בית המקדש, זה חיבור שמיים וארץ, זה חיבור שמיים וארץ. ניתן דוגמה לנקודה הזאת, שינוי בהנהגה. בפרשת השבוע, פרשת תרומה, כתוב כל הסדר של התרומה שעם ישראל צריך לתת לבית המקדש, להקמת המשכן, ואחר כך כל הכלים והסדרים. צריך לדעת, כל מה שכתוב בפרשת תרומה, זה הכל סודות של תיקוני נשמות ישראל, ואיך אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. מאוד מעניין שמי הקים את המשכן? זוכרים מי הקים את המשכן? מי הזה שמקים את המשכן? מה? בצלל בן אורי בן חור, נכון? בצלל בן אורי, בן האור העליון, ככה כתוב בזוהר, בן אור קדמה, בן אור יוד, שזה אור הקדם, כי הוא היה בן 13 שהקים את המשכן, בצלל. אז הכל זה היה, קיבל השגה אלוקית נוראית. עכשיו, והמשכן, ואחר כך בית המקדש, זה היסודות של ההנהגה וההתקרבות לקדוש ברוך הוא. עכשיו, שאין לנו בית מקדש, מה מחליף בעצם את הבית מקדש? מה היום המחליף את הבית מקדש? הצדיק והתורה, נכון? הצדיק והתורה הצדיק והתורה שהוא מגלה, בפרט פנימיות התורה. כי פנימיות התורה, שזה, אם זה בסודות התורה, ואחר כך בלבושים ובהסברים של החסידות, של רבנו, של הבעל שם טוב, של כל הצדיקים, למעשה זה, היום זה הבית מקדש שלנו. כשאנחנו הולכים בדרך של הצדיקים, של תורתם של הצדיקים, בפרט פנימיות התורה, זה כמו שאנחנו הולכים לבית המקדש. כשאדם לומד משהו מהתורה של הצדיק, זה בחינת עלייה לבית המקדש. ראינו דבר מאוד מעניין, היום היסוד של כל הפנימיות של התורה, מי זה הצדיק שגילה לנו את כל פנימיות התורה? מי זה הצדיק שגילה לנו? הראשון זה היה רבי שמעון בר יוחאי, אחר כך 1,200 שנה נסתר כל הזוהר הקדוש, כל הסודות נסתרו עד תקופת רבנו הארי. הארי למעשה הניח את כל היסודות של כל הגילויים. כל מה שהרמח"ל, הגאון מווילנה, בעל שם טוב, רבנו, הרש"ש, כל הצדיקים גילו, זה הכל ידוע על פי התורה של הארי. הארי הניח את היסודות ובאו וגילו ופיתחו את זה. אז הייתי מאוד מעניין, בצלל בן אורי שבנה את המשכן בא בגלגול, הוא רבנו הארי. בצלל בן אורי זה רבנו הארי בעצמו. זה כתוב בספר שנקרא ויקל משה, ספר מאוד חשוב בקבלה, הוא כותב את זה שם. זה מובא בספרים. אז למעשה, כל זה נקרא הבית בין שמיים וארץ, שמחבר את השמיים עם הארץ, הכוונה היא מגלה לנו בדעתנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. בלי הצדיק, בלי התורה של הצדיקים, אנחנו לא יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ואם מישהו חושב שהוא יודע, אז צריך לדעת, בלי הצדיק זה דמיונות. גם מוסלמי חושב שהוא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא חושב שברגע שהוא יהרוג הרבה יהודים, הוא הולך לקבל את הגן עדן שלו כמה פעמים, כלומר, הכפלה. כל יהודי שהוא יהרוג יכפיל לו את הגן עדן שלו. שימו לב גם איזה טיפשים ובהמות הם. הם חושבים שמחכה להם 72 בתולות שם. כל המושגים של המוסלמים בעולם הבא, מה זה? בעצם תאווה גשמית. אין להם אפילו מושג מה זה בעצם תענוג רוחני. הם כל כך רחוקים מן האמת, שאפילו מושג, בסדר, גם אנחנו יש לנו מלחמה עם התאוות הגשמיות, אבל יהודי יכול להבין שיש עולם אחר לגמרי, יש מציאות אחרת לגמרי של תענוג רוחני. גוי לא יכול להבין את זה בכלל. הם מדמיינים שהעולם הרוחני זה 72 בתולות. הנוצרים זה גם כן איזה 63, משהו כזה, זה גם עולה שם בסביבה. לכל אחד זה הדמיונות שלו. כל העולם הבא שלהם זה בעצם תאוות העולם הזה. עד כמה בעצם הם לא מחוברים בעצם נקודה רוחנית. אז העניין הזה לגלות לנו, האדם לא יכול בלי הצדיק. ואם יש רעיונות, גם אם זה יהודי, נתנו דוגמה מגוי להבדיל, אבל לפעמים גם ליהודים יש רעיונות. לנו יש רעיונות, אנחנו יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. צריך להבין, אנחנו לא יודעים, בלי הצדיק אנחנו לא יודעים, זה דמיונות.
האדם מדמיין דמיונות שהוא חושב שהוא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. לפעמים גם זה בא ממקום טוב, לפעמים זה גם בא ממקום טוב, לא ממקום שלילי. האדם, לדוגמה, האדם חוזר בתשובה. הרבה פעמים קורה מצב שהוא מבין, וואו, תשמע, עשיתי דברים לא בסדר עד עכשיו. טוב, אז אני צריך לחזור בתשובה, אני צריך לתקן את זה. הרבה פעמים אדם מבין, טוב, אז אסור לי לדבר בכלל, אני צריך לפרוש לגמרי מהעולם הזה, לאכול, ודאי, אני צריך עכשיו קודם כל, כמה ימים יש בשבוע, שבת חייבים לאכול, יום שישי אולי כדאי קצת לאכול לקראת שבת, מראשון עד חמישי נעשה תענית. לא נאכל, זהו, תענית דיבור, תענית נעשה גלגולי שלג, ולא נאכל שום דבר, אולי הקדוש ברוך הוא יכפר לנו. מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא רוצה את זה? אז בן אדם, יש כזה טענה, מה זאת אומרת? אני יודע שעשיתי טעויות, עשיתי דברים נגד הקדוש ברוך הוא, אני רוצה מכילה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אתה צודק, עשיתי דברים נגד הקדוש ברוך הוא. מי אמר לך, מי גילה לך את הסוד הזה שהקדוש ברוך הוא זה מה שהוא רוצה ממך? מי אמר לך שהתשובה שלך זה טעניות וסיגופים? מי אמר לך את זה? אם הצדיק לא מגלה לנו את זה, צריך לדעת, זה טעויות. זה בא ממקום טוב, זה כוונות טובות, זה רצונות טובים, אבל אפשר לטעות גם בכוונות ורצונות טובים. אני זוכר, לפני שנים היה בעל תשובה שקיבל על עצמו טעניות וסיגופים מאוד, מאוד חריפים. לא הצליחו להזיז אותו. הוא היה בטוח שזה האמת. בסוף הוא הגיע, זה סיפר לי הבן של הרב בנימין זאב חשין, זכר צדיק לברכה. היה צדיק מאוד גדול, והוא נפטר כבר לפני יותר מ-20 שנה. אז הבן שלו סיפר לי שהביאו את הבעל תשובה הזה אל אבא שלו, לרב חשין זצל, הביא אותו. ואמר לו, תגיד, למה אתה עושה את זה? אז הוא אמר לו, הבעל תשובה, אמר לו, תראה, אני עשיתי א' ב' ג' ד', אני צריך כפרת אבונות, אני חייב לעשות תעניות, סיגופים וכן הלאה. אמר לו דבר מאוד יפה, הרב חשין זצל אמר לו, תראה, אני אגיד לך מה אנחנו קיבלנו מהצדיקים. אתה צריך לעשות דברים לחזור בתשובה. אבל התשובה היא, זה אם אתה רוצה לדעת אם אתה לא הולך בדרך הנכונה או לא, אתה לא הולך בדרך הנכונה, תראה אם אתה בשמחה. האם זה משמח אותך ומאיר לך, אם כך זה הדרך הנכונה. אם אתה לא בשמחה, סימן שזה עצת היצר הרע. אז הבעל תשובה אמר לו, האמת היא, אני בדיכאונות מכל, ברור. מה, הוא היה חי לגמרי חופשי, פתאום הוא לא אוכל, לא מדבר, לא רק סיגופים, ודאי שהוא לא יכול להכיל את זה. אז הוא אמר לו, הרב חשין זצל אמר לו, תדע לך, זה הטעות. פה זה נקודת הטעות שלך. וברוך השם, הוא קיבל את זה, באמת שינה את זה. אז לגלות לנו את הדרכים שלנו, לגלות את דרכי התשובה, זה הצדיק מגלה לנו את דרכי התשובה, מגלה לנו דרכי התשובה. אחד היסודות הגדולים, יש בזה הרבה דברים בדבר הזה, נגיד רק דבר אחד, בעזרת השם זה, נרחיב בזה. באמת, היו דורות, אמרנו קודם שהדורות משתנים. כל דור ודור משתנים. היו דורות שבאמת התיקון שלהם והתשובה שלהם באמת הייתה, ניקח את זה הביתה. היה, התיקון שלהם היה באמת תעניות וסיגופים. הדורות שלנו זה הרבה פחות. הרבה פחות. רבנו, כבר הבעל שם טוב התחיל לגלות את זה, ורבנו בפרט העיר את זה. בוא נתבונן באמת, אם זה עכשיו אנחנו פחות תעניות וסיגופים, או אפילו יכול להיות שאפילו בכלל לא, מה כן? או למה, וגם למה לא? לכאורה, אם אדם, אדם עשה טעויות, שיעשה תעניות, אדם יתרגל לתאוות העולם הזה, באמת שיפרוש מתאוות העולם הזה, אכילה ושתייה זה באמת מתקן, מזכך את האדם. אמר, כתוב בחסידות, יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. העיקר התשובה של הדורות שלנו, וזה ידיעה בסוד הנשמות, זה רק מי שנמצא בבית בין שמיים וארץ יודע את זה. עיקר התשובה של הדורות שלנו, זה לא שנשבור את התאוות הגשמיות שלנו. יש עבודה בזה גם כן, אבל זה לא העיקר. מה העיקר? מה הנקודה העיקרית? אצלנו הרבה הרבה יותר זה תיקון הגאווה. התיקון של מידת הגאווה אצלנו היא הרבה יותר משמעותית מאשר תיקון התאוות הגשמיות. לכן, אם אדם יעשה תעניות וסיגופים והוא יצליח בהם, מה יכול להיות? יכול להיות שבסדר, תתקן תאוות, אבל לאן תגיע? כוחי ועוצם ידי, עושה לי את החיל הזה. יכול להיות שבדורות שלנו האדם יעשה שנה של תעניות וסיגופים, באמת ישבור את התאוות אכילה. בסדר, יצא מתאוות אכילה. אבל איך הוא יצא מתאוות אכילה אחרי שנה? יהיה רצון שהדור הזה יזכה להבין בכלל, להכיר מי חי איתו, שאני מציל את כל הדור. ואני לא רוצה ללכת לספר לכם מי אני ומה אני, אבל אני מתפלל שתדעו שאתם צריכים להביא לי פדיונות ולבוא שאני אברך אתכם, כי אני מתקן את הדור. אז יכול להיות שאדם יגיע מהסיגופים שהוא עושה לקלקול עוד יותר גדול. למה?
כי עיקר התיקון זה הגאווה, בדור שלנו זה הרבה הרבה יותר תיקון, זה נקודת הגאווה. אחרי, מה עושים כנגד הגאווה? מה יצא? אומר רבנו, זה כל החסידות מגלה את הנקודה הזאת, אבל רבנו מגלה בזה, שעיקר תיקון הגאווה זה, מה זה הגאווה? הגאווה זה כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. איך מתקנים את זה? על ידי שאדם מתבודד, מתבונן, כל מה שצלחתי לעשות, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא עזר לי, ואם הקדוש ברוך הוא לא היה עוזר לי, אני יודע בדיוק מי אני. אם אדם מתבונן בזה, כל אדם יכול לראות שהוא בעצם הכי לא מוצלח שיש בעולם. אם הקדוש ברוך הוא לא עזר לנו, אז מה שאנחנו לא נעשה, אנחנו רק נחריב ונהרוס. אם לא החרבנו והרסנו, זה כי הקדוש ברוך הוא עזר לנו. נראה את זה. רק להתבונן בזה. איך מתבוננים בזה? ללמוד להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כשאדם מתרגל להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, על כל מה שהוא מצליח, על כל הטוב שיש לו, מה זה התודה? מה היא כוללת בתוכה בעצם התודה? התודה בעצם כוללת בתוכה הכרה שהקדוש ברוך הוא המלך, הוא נותן לי את הכוחות. זה נקרא בית שנמצא בין שמיים וארץ. בית בין שמיים וארץ זה לדעת. באמת פעם היו דורות שעיקר התיקון שלהם זה היה להתרחק מתאוות מיותרות של העולם הזה. זה אמת, גם בדור שלנו יש את זה, אבל זה לא העיקר. העיקר אצלנו זה הנקודה של להכיר את ה... את החסדים של הקדוש ברוך הוא, לבטל את הכוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. לכן הביטול של כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה זה בשתי נקודות. דבר אחד זה קודם כל ללמוד להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על מה שהוא נותן לנו. ככל שאדם יודע יותר להודות לקדוש ברוך הוא על מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, זה עצמו, אדם רואה, הצלחתי במשהו, והוא בא ואומר לקדוש ברוך הוא תודה, בזה הוא כבר ביטל נקודה אחת של גאווה. כל פעם שאדם אומר תודה, הוא כבר מבטל נקודה אחת של גאווה. דבר שני, בנקודה של הגאווה, הדבר השני זה, בדרך כלל הבעל גאווה, מידת הגאווה, מה היא עושה? היא ביקורת על כולם. כי הבעל גאווה יושב בזה, על ענן. יושב על ענן, ומסתכל מהענן, הוא מסתכל, יש לו כיסא מלכות על הענן, והוא מרחף בעולם, והוא רואה, הוא רואה את רובן, את שימון, את פלוני, הוא רואה כל מיני דברים, רובן לא בסדר, הוא מקפיד עליו בזה, זה לא בסדר בזה, הוא יושב על כיסא המלכות, על ענן, הוא מרחף מעל כל הדור, בדרך כלל מה זה מוליד? התנשאות והקפדה על אחרים. לכן אחד התיקונים של מידת הגאווה זה, לראות את הנקודה הטובה בשני. להפוך את ה... במקום להקפיד על השני, לראות בו את הנקודה הטובה שלו. זה אחד התיקונים של מידת הגאווה. התודה והעין טובה זה לראות את נקודת החן שיש ביהודי. ואי חן כל ישראל נגד ההר. אומר אחד הצדיקים, הרבי יצחק מבורקי, אומר, מה זה ואי חן ישראל? בלב אחד, איש אחד בלב אחד, כל אחד ראה את הנקודה הטובה, את נקודת החן שיש בשני. הם מצאו חן בעיני אחד בעיני השני. לכן הם יכלו לקבל את התורה עם ישראל. שתי הנקודות האלה, הצדיק מגלה לנו, לפני שאתה בכלל חושב על תעניות, ציגופים, עבודות כנגד היצרה, קודם כל תלמד להגיד תודה. קודם כל לך תראה את הנקודה הטובה שיש בעם ישראל, בכל יהודי. תהפוך את ההקפדות שלך, את הכעסים שלך, תהפוך לעין טובה. אז הבחינה הזאת, זה הצדיק מגלה לנו שהיום בדור שלנו, יש עוד דברים, אבל זה העיקר. קודם כל זה הנקודה הזאת, להסתכל בעין טובה. כל העבודה של ביטול הגאווה וההקפדה, זה נקרא תיקון מידת הגבורות. ככה זה נקרא בספרים הקדושים, הגבורות. וידוע שהגבורות, יש גבורות בעולם, בבריאה, יש גבורות ויש חסדים. הגבורות זה נקרא הזהב, והחסדים זה נקרא כסף. שימו לב שהתורה, משה רבנו מצווה על תרומת המשכן, מה אומר, מה הדבר הראשון? יש 13 דברים, פריטים שהיו צריכים להביא. יש 15, אבל 2 זה קבוצה בפני עצמה. לכן מתייחסים ל-13. מה הדבר הראשון בכל הדברים שצריכים היה להביא למשכן? זהב. למה זהב? כי אתה לא יכול לבנות את המשכן, אתה לא יכול לבנות, להיות כלול בבית בין שמיים וארץ, בלי העבודה של הזהב שזה הגבורות. אם אדם לא עובד על הגאווה, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ולא עובד על ההקפדה, על עם ישראל, אז בעצם האדם לא יכול להיות נכלל בעניין המשכן, בעניין בית המקדש, כי זה היסוד הראשון של המשכן, של בית המקדש, זה עניין הזהב. לכן עם ישראל, משה רבנו אמר, תביאו זהב בשביל המשכן, גם בבית המשכן, גם בבית המקדש, היה הרבה דברים מזהב,
למה היה מזהב? למה היה כל כך הרבה דברים מזהב? כי כל בית המקדש והמשכן זה תיקון הגבורות, תיקון הגאווה, תיקון ההקפדה, תיקון הכעסים. הזהב שהיה במשכן ובבית המקדש, זה היה הכל כדי לתקן את הגבורות שבתוכנו. לכן התיקון הראשון היה, משה רבנו אמר, תביאו זהב לצורך בניין המשכן. כל אדם שהביא זהב, מה זה הביא זהב? העלה את הגבורות שלו למקום התיקון. ביטל את הגאווה, ביטל את ההקפדה, זה נקרא להביא זהב לבית המקדש. אני רוצה שנזכה לזה.